דף קלט, מתחילים בעזרת השם במשנה. מסופר על רב חיסדא במסכת בבא קמא דף צדיק א', שכשהלך בין קוצים והייתה לו אפשרות לבחור אם בגדיו ייקרעו מהקוצים או שגופו יקבל שריטות, הוא היה מגביה קצת את בגדיו וגופו היה נסרט ואז הוא היה מסביר ואומר נכון שהגוף חשוב יותר מהבגדים אבל הבגדים אם הם ייקרעו מהקוצים לא נוכל לתפור אותם כדי שיחזרו כמו שהם היו לפני כן אבל אם הגוף יקבל שריטות מהקוצים הוא מעלה ארוחה הוא הולך ומתרפא אחר כך הסיפור הזה הגמרא מביאה אחרי המאמר של רבי יוחנן שהיה קורא לבגדיו המכבדים שלו כשהאדם לבוש במלבושי כבוד האנשים מכבדים אותו ומקבלים יותר את דבריו לכן אומר רבא אף על פי שהמשנה כאן אומרת שיורשים שעוד לא חילקו ביניהם את הירושה ואביהם הניח בנים גדולים וקטנים שהצרכים שלהם שונים. מצד אחד הגדולים מוציאים פחות על מזונות אבל הם מוציאים יותר על בגדים. אין הגדולים מתפרנסים במלבושים מנכסי האב לפני שחולקים את הירושה הם לא יכולים לבזבז מדי הרבה כסף על בגדים, על חשבון, על ידי הקטנים. ומצד שני, הקטנים מוציאים יותר הוצאות על מאכלים. הם לא יכולים, אותם הקטנים, להיות ניזונים מנכסי האב על חשבון האחים הגדולים. אלא קודם כל חולקים את הירושה בשווה, ואז כל אחד יתפרנס ויקבל מזונות מחלקו. בכל זאת אומר רבא, יש מקרה אחד שאחד מהאחים הגדולים לוקח יותר מהירושה כדי לקנות לעצמו מלבושי כבוד. למה? כיוון שמדובר כאן באותו אח שהולך אל אנשי השלטון כדי לפעול לטובת כל היורשים מול השלטונות, כדי לפתור ולסייע בכל ענייני הירושה. וזה טובה לכל היורשים שאותו אח יהיה לבוש במלבושי כבוד כי כך דבריו יהיו נשמעים והוא יוכל לפעול הרבה יותר מאשר אם הוא היה הולך עם בגדים פחותים ודלים שאז דבריו לא היו נשמעים עוד אומרת המשנה אם נשאו הגדולים נשים אחרי מיתת אביהם והם לקחו מהנכסים של הירושה לצורך החופה. אז ייסו גם האחים הקטנים נשים לפני החלוקה, והשתמשו לצורך חופתם בנכסי אביהם, כדי שהחלוקה תהיה הוגנת. ואם הגדולים כבר התחתנו בחיי אביהם, וקיבלו הוצאות מרובות לצורך חופתם מאביהם בחייו, זה לא נחשב כעת כשבאים לחלק את הירושה. אלא חולקים את הירושה כמו שהיא כעת בזמן שהאבא מת ולא עושים חשבון מה קיבלו מאבא בחייו אם אחר כך אמרו הקטנים הרי אנו נושאים נשים ונשתמש לצורכי החופה בנכסי אבינו כי דרך שאתם השתמשתם כשנשאתם אתם נשים בחיי אבינו אין שומין להם אלא מה שנתן להם אביהם בחייו נתן ועכשיו החלוקה מתחלקת בשווה אחרי פטירתו, בלי לעשות חשבון למי הוא נתן יותר בחייו. התורה אומרת, איש כי ימות ובן אין לו, ועברתם את נחלתו לביתו, אם אין בנים, הבנות יורשות. אז כמו שאמרנו לגבי בנים, כך גם לגבי כשהבנות יורשות. אם הוא הניח בנות גדולות וקטנות, אין הגדולות מתפרנסות במלבושים נעים, ויקרים מנכסי האב על חשבון על ידי הקטנות הם לא יכולים לקחת יותר בנכסים בשביל שהן טוענות שההוצאות שלהם גדולות יותר ולא הקטנות ניזונות במזונות על חשבון הגדולות לא יכולות לקחת יותר כי יש להן יותר הוצאות של מזונות אלא קודם כל חולקות את הירושה בשווה ואז כל אחת תתפרנס ותקבל מזונות מחלקה אם נשאו הבנות הגדולות אנשים הם נישאו לאנשים והשתמשו לצורכי החופה בנכסי אביהם לפני שחלקו את הירושה אז יישאו הבנות הקטנות גם כן לפני החלוקה והם, תשת... והם השתמשו לצורכי חופתם בנכסי אביהם אבל זה דווקא כשזה שווה בשווה הם, כל אחד... הם... הם... הם התחתנו אחר כך ולקחו אחר כך וכל אחד לוקח בשווה אבל אם הם נישאו אותם גדולות בחיי אבא וכעת אחרי מות האבא אמרו הקטנות הרי אנו נוסעות ונשתמש לצורך החופה ונכסי אבינו כדרך שהשתמשתם שנסעתם אתם בחיי אבא אתם כשהבא היה חי קיבלתם ממנו הוצאות מרובות בשביל צורכי החופה אנחנו לא רוצות להיות שניגרע מהדברים שאתם קיבלתם מההוצאות שאתם קיבלתם מאבא אומרות להן הגדולות לא, יש הבדל גדול, אנחנו קיבלנו בחייו, בחייו יש לו רשות לתת כמה שהוא רוצה למי שהוא רוצה. אבל לאחר שהוא נפטר, החלוקה של הירושה היא בשווה. ואין שומין לאותן הבנות שרוצות לקבל כמו שהאחיות הגדולות שלהם קיבלו כשהם התחתנו. כמו שכבר הזכרנו, התורה אומרת איש כי ימות ובן אין לו, אם אין בנים ועברתם את נחלתו לביתו, אז הבנות יורשות. ואם יש בנים? הבנות לא חולקות בירושה של האבא אבל אם יש בנות קטנות מאיפה הם התפרנסו תקנו חכמים שהבעל מתחייב כשהוא מתחתן עם האישה שהנכסים שלו יהיו משועבדים למזון הבנות ש בנותיו שנולדו מאותה אישה יהיו ניזונות מנכסיו עד שהם יתבגרו או עד שהתחתנו. זה כמובן דווקא מדובר כשיש בנים שיורשים את הירושה אז הבנות מקבלות, מקבלות את חלק המזונות שלהם מהירושה של הבנים. אבל אם יש רק בנות שמתחלקות בירושה כולה ודאי שאין לקטנות זכות להיות ניזונות מנכסי הירושה לפני החלוקה ואם כן נמצא זה חומר בבנות מבבנים שהבנות כשהבנים ירשו ניזונות על חשבון הבנים והן הבנות הקטנות ניזונות על חשבון הבנות הגדולות כשהאבא הניח רק בנות אלה מחלקים את כל הירושה בשווה וכל אחת מקבלת מזונות מהחלק שלה כמו שכבר אמרנו לפני שחולקים את הירושה, אחד האחים, או הגדולים שבאחים, לא יכולים לומר, ההוצאות של המלבושים שלנו גדולות מאוד, ואנחנו רוצים לפני חלוקת הירושה לקחת לצורך הפרנסה שלנו, לצורך הבגדים שלנו. אלא חולקים את הירושה בשווה, וכל אחד לוקח מחלקו בשביל מזונותיו ופרנסתו. אבל יש מקרה אחד שאומר ראווה, שאפשר לקחת לפני חלוקת הירושה בשביל הבגדים של האח הגדול. האחי גדול האחים שנושא ונותן בנכסים אחרי מות אביהם, דלבש והתכסה מתפוסת הבית מה שנקרא, מהנכסים לפני החלוקה של הירושה, מאי דאבד אבד, מה שעשה עשה, ושאר האחים לא לוקחים כנגדו כן כי נוח להם שישתמעו דבריו לפני אנשי השלטון כשהוא בא ומדבר לצורך היורשים. וכמו שאמרנו בפתיחת הדברים, ואם תשאל מה הפירוש במה שאנחנו שנינו תנן, שאין הגדולים מתפרנסים בשביל לבוש ובגדים על חשבון הקטנים, משמע שאפילו אם זה מדובר על גדול האחים, תרצת הגמרא במתניתין, במשנה מדובר בשירך, שהאח הגדול לא טורח בשביל שאר היורשים לפעול עבורם. אז אין לאחים שום רווח ממה שהוא מתלבש במלבושים, מלבושי כבוד. אם תשאל אם מדובר פה בשירך, בכזה אח שהוא בטל ולא עושה בשביל האחים, בשביל ירושתם, פשיטא שהוא לא יכול להתלבש מהנכסים המשותפים. התשובה היא שיש חידוש במשנה. אנחנו היינו חושבים, מה עוד התימה? ניחא לאו, נח לאחים שהוא יתלבש במלבושי כבוד, דלא נתנבל שהוא לא יתגנה בזה שהוא ככה במלבושים פחותים וקרואים. אז כמה שמלן נתנה במשנה שלא אומרים את הדבר הזה. אדרבה, הוא רוצה במלבושי כבוד, שיחלק את הנכסים בשווה, ויקח מהחלק שלו איזה מלבושי כבוד שהוא חושב שנעים לו. במשנה אמרנו, ש... אם נשאו הגדולים נשים ולקחו מהירושה לצורכי חופתן אחרי שהאבא נפטר, ייסעו הקטנים, יתחתנו גם כן ויקחו מהנכסים לצורכי חופתם. אבל כל זה דווקא כשזה בשווה, הם שניהם מתחתנים אחרי שהאבא נפטר והם לוקחים בשביל צורכי חופתם מהירושה. ואם אמרו הקטנים, הרי אנו נושאים שנשאתם אתם, אנחנו רוצים גם להתחתן כמו שאתם התחתנתם, אין שומעים להם. אז אנחנו כבר ביר... ביארנו במשנה, הכוונה שהגדולים התחתנו בחיי אבא וקיבלו ממנו נדוניה כראוי, ועכשיו הקטנים רוצים גם לקבל בשווה, כמו שהם קיבלו בחיי האבא, הגדולים קיבלו בחיי האבא, הקטנים רוצים לקבל אחרי מיטת האבא מהירושה. זה אין שומעים להם, כי אחרי שאבא נפטר, חולקים את הירושה בשווה, בלי לעשות חשבונות מה הוא נתן בחייו לחלק מהאחים. הגמרא מבארת מייקה אמר אם נבאר את המשנה אחרת, הרי יש סתירה שבהתחלה אמרו שנשאו הגדולים נשאו הקטנים ואחר כך הוא אומר, הקטנים אומרים שהם רוצים לשאת אין שומין להם. אמר רבי יהודה אחיקה אמר, צריך לבאר כמו שאמרנו במשנה, כמו שפירשנו את המשנה. אם נשאו הגדולים נשים לאחר מיתת אביהן והשתמשו בנכסי אביהן לפני שחלקו את הירושה, אז גם כשנשאו הקטנים נשים לאחר מיתת אביהן, השתמשו בנכסים לפני שיחלקו את הירושה. אבל אם נשאו הגדולים נשים בחיי אביהן ואמרו קטנים לאחר מיטת אביהם, הרי אנו גם נושאים נשים עכשיו ומשתמשים בנכסים, כי דרך שנסעתם אתם וקיבלתם מאבא בחייו נכסים. אין שמין להם, אלא מה שנתן להם אביהם בחייו, נתן. ואחרי שהוא מת, מחלקים את הירושה שווה בשווה, בלי לעשות חשבונות מה היה בחייו. במשנה הסברנו מה הכוונה שאדם נפטר מן העולם, והוא השאיר, הניח בנות גדולות וקטנות, שאם נישאו גדולות, יישאו קטנות, הכוונה היא שאם הגדולות לקחו מהירושה לצורך חופתן, אז הקטנות גם כן יתחתנו ויקחו מהירושה לצורך חופתן. האמת היא שיש ברייתא ששנה רבי חייא, ששם מבואר ביור אחר בדברי המשנה. שם מבואר שאם נישאו הגדולות לבעל ולקחו יותר מה... כסף של הירושה לצורך חופתן, אז אחריהן יישאו הקטנות, יינשאו לאנשים ויקחו מהבעל של האחות, מהבעלים של האחיות הגדולות שלהם, הנשואות כנגד מה שהם נטלו לצורך נישואיהן, לצורך חופתן. ככה מבארת הברייתא את דברי המשנה, שהקטנות גובות מהבעל של אחיותיהן הגדולות, את מה שהם לקחו יותר מהחלק שלהם בירושה. אם נבהר כך את דברי המשנה, נוכל להכריע תשובה לשאלה ששלח לי, שלח לרבה, מי שלח את השאלה? אבו הבר גניבה. כך היה שמו. הוא שלח שאלה לרבה. ילמדנו רבנו. כשאדם מתחתן עם אישה והיא מביאה נכסים בנדוניה שלה וההסכם בדרך כלל הוא שהנכסים שייכים לאישה אבל הבעל נהנה מהנכסים האלה הוא אוכל פירות מה שנקרא מקבל את הזכויות של הנכסים חלק מההסכם שיש ביניהם הוא מפרנס אותה והיא מביאה לו פירות של נכסי מילוג לא ניכנס כרגע לכל ההסכמים אבל מכל מקום, בעל בנכסי אשתו שהכניסה לו כשהם התחתנו, היה לאבו הברגניב השאלה, האם דינו של הבעל כמו קונה או כמו יורש? מה ההבדל? אז הוא מביא הבדל. ילמדנו רבנו אישה שלקחה הלוואות לפני החתונה והמל... והמלווה שמח עליה לא דרש ממנה שטר, עם מעידים שההלוואה תהיה מלווה בשטר, אלא זה היה מלווה בעל פה והיא השתמשה בכסף של ההלוואה, אכלה את, את המעות וכעת עמדה ונישאת וכל הנכסים שלה כעת עברו לבעלה השאלה היא אם מלווה יכול לגבות מהנכסים, הוא יכול להוציא אותם מהבעל או לא. אז אם הבעל בנכסי אשתו הוא נחשב כמו לוקח, אז יהיה דין אחד אם לוקח הווה. ואם הוא נחשב יורש אז יהיה דין שני, השאלה אם לוקח הווה או יורש הווה. אם לוקח הווה, אם בעל בנכסי אשתו נקרא כמו שהוא קנה ממנה את הנכסים, וכיוון שכאן ההלוואה הייתה מלווה על פה, הכלל הוא שמלווה אינו גובה מן הלקוחות. אדם לקח הלוואה ממישהו והיו לו נכסים אז אם לא יהיה לו כסף להחזיר את ההלוואה אז המלווה יוכל לגבות מהנכסים אבל אם הוא מכר את הנכסים ללקוחות המלווה לא יוכל לגבות מהלקוחות את הנכסים. למה? כי זה בסך הכל היה הלוואה בעל פה, לא היה כאן שטר אז אם כן זה לא היה כל כך מפורסם אז זה שקנה את הקרקע לא היה צריך לדעת שהקרקע הזאת היה עליה שיעבוד. עוד דילמה, או שנאמר שהבעל בנכסי אשתו יורש אב, והוא נחשב יורש, ומלווה על פה גובה מן היורשים, ואם כן הבעל יהיה חייב לשלם. אמר לי, אז רבא השיב, תנינה, אפשר להשיב על השאלה שלך מהמשנה שלנו. אם נבהר, כמו ההסבר השני, שנישאו גדולות, יישאו קטנות, יהיה כמו הפירוש הזה, מה אליו, וכי לא זה הפ הפירוש. נישאו הגדולות לבעל ונטלו מנכסי אב לצורך חופתן יותר מחלקם בירושה אז אחריהן נישאו הקטנות לאנשים ויתלו מהבעל של האחיות הגדולות שלהם הנשואות כנגד מה שהם נטלו לנישואיהם יותר ממה שהיה חלקם אז אם כן רואים מכאן שבעל בנכסי אשתו נחשב יורש ולכן הקטנות יכולות לגבות את החוב שלהם מבעלי האחיות הגדולות זה פירוש קצת שונה מה... מהפירושים שאנחנו רגילים אליהם. שמגיעות שמגיע... כאן האחיות הקטנות וגובות מהבעל של האחיות, מהבעלים של האחיות הגדולות את מה שהאחיות הגדולות לקחו מהם יותר מדי, יותר מחלקם. ואם כן רואים שהבעל נחשב כמו יורש, עצם זה שאף על פי שזה נחשב כמו מלווה בעל פה, מה שלקחו האחיות הגדולות יותר, כי לא חתמו שטר כאן בעניין הזה, אם הייתי בכל זאת אפשר לגבות את זה מהבעל, רואים שהוא נחשב כמו מה? כמו יורש שמלווה, שילבה בעל פה, יכול גם להוציא את הנכסים מאותו, מאותו יורש. נכון, היא לא זה הפירוש במשנה, אלא מה הכוונה? כמו שביאמרנו את המשנה בעצמה, שאם נישאו הגדולות לבעל ולקחו מנכסי האב לצורך חופתן, אז אחרי ינשאו הקטנות, הקטנות לבעל ויתלו גם כן לצורך חופתן מנכסי האב שעדיין לא חילקו אותן. אפשר להסביר בשני יצורות, בשתי יצורות, ואם תסביר באופן הזה, אין מכאן ראייה. שואלת הגמרא, הייני, וכי זה הפירוש במשנה, כמו ההסבר השני, שגם כך הסברנו במשנה עצמה, שאם הגדולות לקחו מהירושה בשביל צורך חופתם, אז הקטנות גם כן יתחתנו ויקחו מהירושה לצורך חופתם, והרי ברית המפורשת כתוב כמו ההסבר הראשון, תנא רבי חיה. נישאו גדולות לבעל ולקחו יותר מחלקם בירושה לצורך חופתם. נישאו קטנות מבעל, היינו שהן לוקחות מהבעל את מה שאחיותיהם הגדולות לקחו יותר מחלקם. אז רואים מכאן שבעל בנכסי אשתו נחשב כמו יורש. תרצת הגמרא דילמה, אפשר אולי לומר, גם אם נבאר את המשנה כך, עדיין אין מכאן ראיה. כי אפשר לומר שבעל בנכסי אשתו נחשב כמו לוקח, כמו קונה. ואם תשאל אם כן, למה החיות הקטנות באות וגובות ממנו את מה שהחיות הגדולות שלהם לקחו ממנו יותר מחלקם? הרי הכלל הוא שלא גובים מלקוחות הלוואות כאלה, זה מוגדר כמו מלווה בעל פה. התשובה היא, מה באמת הסיבה שאם אדם נתן הלוואה למישהו והוא לא קיבל שטר, אז אם אותו מישהו אין לו בסוף מאיפה לשלם, הוא לא יכול לגבות מהלקוחות את הקרקעות שהם קנו ולטעון שמי משועבדות לו? כי אם, אם לא לקחת שטר, לא היה מפורסם בכלל שנתת את ההלוואה הזאת, אז לא היינו צריכים להיזהר לא לקנות קרקעות, כי יש עליהם אולי שיעבוד. אבל אם דרשת שטר, מלווה בשטר, צריכים להביא עדים שייכתמו עליו, זה דבר שמתפרסם, אז היינו צריכים יותר לבדוק, אם היינו בודקים, היינו מוצאים שהקרקעות האלה משועבדות, והיינו צריכים לקחת את זה בחשבון כשקנינו את הקרקעות האלה. לכן, אפשר לגבות גם מהלקוחות את הקרקעות. אז החילוק הזה זה דווקא שייך בהלוואה, אם זה בשטר או בעל פה, אבל כשהגדולות הלכו והתחתנו ולקחו מהירושה של האבא יותר מחלקם והכניסו לבעליהם, פה אין הבדל אם זה בעל פה או בשטר, בכל מקרה זה מפורסם. שאני פרנסה של הבנות לצורך חופתן, לה קלה, יש לזה קול. ואם כן זה כמו מבנה בשטר שגובה מלקוחות, לכן גובים גם מן כן, הבעל. אבל אם כן עדיין השאלה עומדת, בעל שקיבל נכסים מאשתו כשהם התחתנו, האם הוא נחשב כמו קונה? ואם יבוא מלווה שהלווה לאשתו לפני שהם התחתנו, אם הוא לא קיבל שטר, אז הבעל לא יצטרך לתת לו קרקעות? כי הוא נחשב כמו לקוח ולא גובים מלקוחות במלווה בעל פה? או שהוא נחשב כמו יורש? וכשיבואו המלווים שנתנו הלוואות לאשתו בעל פה בלי שטר, צריך לתת להם הנכסים האלה בחובה. במסקנה הגמרא מביאה שחכמים תיקנו שבעל בנכסי אשתו הוא גם כן כמו יורש וגם כמו לוקח. מה שטוב לו זה מה שתיקנו לצורכו חכמים. ולכן אנחנו נוכל להביא ראיות שהוא גם כמו לוקח וגם כמו יורש. אמר לרב פאפה לרבה, לאו היינו, הנידון שלנו לא כמו דה שלח רבין, הוא שלח במכתב שלו, באיגרתי. מי שמת והניח אלמנה ובת, והרי הוא מתחייב לאשתו, כשמתחתנים, שאחרי שהוא ימות, אשתו תקבל מזונות מנכסיו. אלמנתו ניזונת מנכסיו וכיוון שהוא לא השאיר בנים, הוא השאיר רק אלמנה ובת אז נישאת הבת שהיא היורשת היחידה וכל הנכסים עברו לה וממנה לבעלה אז אלמנתו של האב ניזונת מנכסיו של הבעל מת הבת עכשיו הבעל קיבל את כל הירושה שלה, וכבר היא לא קיימת. היורשת כבר לא נמצאת כאן. עד עכשיו כשהייתה את היורשת, את הבת, אז האלמנה לקחה מנכסי היורשת, כי זה היה התנאי כתובה שלה. ועכשיו היא מתה, והבעל ירש אותה. אמר רבי יהודה מנחותו של רבי יוסי ברבי חנינא, על ידי היה מעשה. באו לפני ילדים בשאלה כזאת. ואמרו חכמים, אפילו שהבעל ירש את אשתו שהרשה את אביה, אלמנתו, היינו, האלמנה של חמיב שכבר נפטר וגם אשתו כבר נפטרה, בכל זאת, חמותו ניזונת מנכסיו, ממה שהוא ירש את אשתו שהרשה את אביה. אם אמרת בשלמה, זה מובן אם תאמר שבעל נכסי אשתו הוא יורש, אבי, משום מה אחי, לכן מובן למה אלמנתו של האב, שהיא בעצם חמותו של אותו בעל, ניזונת מנכסיו של הבעל שאחראי על נכסי אשתו. אלא אם אמרת שבעל בנכסי אשתו נחשב כמו קונה, לוקח אבי, המי ניזונת מנכסיו? הרי מקבל... אם כן למה האלמנה מקבלת מזונות מהחתן, כאילו מבעלה של הבת, אם הבעל הזה, אם החתן הזה נחשב כמו קונה, הרי לא משלמים מזונות האלמנה מ... לקוחות שקנו מהיורשים. אז אם כן, מכאן יש לנו הוכחה שהבעל בנכסי אשתו נחשב יורש, ולכן חמותו ניזונת מהנכסים האלה. עוד ראיה, אמר רבייה, היא לאו דשלח רבין ענן לא ידינן. אם לא, מה שכתב רבין במכתבו, לא היינו יודעים שבעל בנכסי אשתו הוא כמו יורש? והרי שנין נותנן, אלו הן הקרקעות שהדין שלהן שונה. אנחנו יודעים שבזמן ששניים 12 שבטים נמצאים בארץ ישראל, נוהג דין יובל שכל 50 שנה השדות חוזרות לבעליהם, אבל יש שדות שאינן חוזרים לבעליהם ביובל. אחד מהם זה חלק הבכורה שהבכור קיבל פי שניים בנכסי אביב. כשמגיע שנת היובל, גם אם אנחנו אומרים שהאחים שחלקו, כשמגיע שנת היובל, הקרקעות חוזרים חזרה לרשות תפוסת הבית שכולם זוכים חזרה בנכסים בשווה, ואז חוזרים וחולקים את זה מחדש. הבכור שקיבל עוד חלק, החלק הנוסף שלו, נשאר אצלו. זה לא חוזר חזרה לרשות כל האחים. שיחלקו אותו מחדש, אלא הוא נשאר ברשותו של הבכור. זה מקרה אחד של קרקע שלא חוזרת ביובל. מקרה שני, היורש את אשתו. מקבל את הקרקע הזאת בירושה מאשתו, זה נשאר אצלו בשנת היובל. אם כן, רואים מכאן שהוא נחשב יורש, כי אם הוא היה נחשב לוקח, קונה, הכלל הוא שאלה שקונים שדות, אז בשנת יובל, הסדות חוזרות לבעליהן. דוחה הגמרא, אמר לי רבה, ואשתא. עכשיו, אחרי שרבין שלח הוראה שממנה אנחנו למדים, שנחשב הבעל יורש. זה שלח מייד וכי יש לנו רק הוכחה לצד הזה שנחשב כמו יורש? הרי יש לנו גם הוכחה שנחשב כמו לוקח. הרי אמר רב יוסי ברבי חנינא, בזמן שהסנהדרין היו באושה, הם התקינו תקנה כזאת. האישה שמכרה נכסי מילוג, הנכסים שכשהם התחתנו, כשהיא התחתנה עם בעלה, היא הכניסה את הנכסים האלה לבעלה כדי שהוא יקבל את הזכויות של הנכסים, את הפירות מה שנקרא. אם היא הולכת ומוכרת את הנכסים בחיי בעלה, אף על פי שגוף הנכסים באמת שייכים לה, והבעל רק אוכל פירות. אם בעלה ימות בחייה, אז המכירה שלה הועילה, בסדר? עד עכשיו היה לה רק קניין בגוף הנכסים. עכשיו כשבעלה מת, היא זוכה גם בפירות, אז מה שהיא מכרה הועיל. אבל אם היא תמות בחיי בעלה, ומתה, הבעל הוא זוכה בנכסים לבד, הוא יורש אותה והוא מוציא את מה שהיא מכרה מיד הלקוחות. כי אנחנו מחשיבים את זה שהוא הראשון, שמה? שקנה את הנכסים. רואים מכאן שהוא נחשב כמו לוקח? אנחנו אומרים, רגע, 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 האישה הזאת, מה? היא מכרה את הנכסים שלה ללקוחות? מה, היא שכחה שהיא כבר מכרה את הנכסים לפני כן לבעלה? כשהם התחתנו? הרעיון שהיא מכניסה את הנכסים לבעלה הוא שאם היא תמות בחייו זה ייחשב כמו שהוא קנה בזמן שהם התחתנו את הנכסים האלה ממנה אז הוא הלוקח הראשון אם הוא היה יורש אז הוא לא יכול לגבות את הנכסים האלה כי אז היינו אומרים כך הם התחתנו אז האישה יש לה נכסים שהם שלה גוף הנכסים שלה הוא רק יש לו זכות של אכילת פירות היא ערך אגב את הנכסים האלה. עדיין יש לו זכות של אכילת פירות, כי לזה הנכסים האלה משועבדים לו, לא? אבל, אבל ברגע שהיא מכרה את הנכסים, אז גוף הנכסים מכורים. אם הבעל נחשב יורש, אז הוא לא יורש את מה שהיא מכרה לפני כן. אז הוא לא היה אמור לקבל את הנכסים האלה כשאשתו מתה בחייו, מה שהיא מכרה לאחרים. אם אתה רואה שמה שהיא מכרה לאחרים, הבעל מקבל משמע שהוא היה הלוקח הראשון לפני אותם הלקוחות ולכן הוא גובה את זה מהם רואים שהוא נחשב כמו לוקח? אלא אמר הרב אשי נכון הבעל החשיבו אותו שביו רבנן לפעמים כמו יורש ושביו רבנן לפעמים החשיבו אותו חכמים בנכסי אשתו כמו לוקח ויחדתיו עליה אבדוליה כל מקום לפי מה שטוב לא תקנו לו לגבי החזרת הקרקעות ביובל החשיבו אותו חכמים כמו יורש, כדי שיישאר אצלו בשנת היובל, שביאו רבנן כיורש. משום פסידא דידאי, כדי שלא יפסיד את הקרקע. ולגבי דבריו של רבי יוסי ברבי חנינא, שכעת אמרנו, אישה שמכרה את הנכסים שלה, שמשועבדים לבעלה כמו נכסי מילוג, לאנשים אחרים בחיי בעלה, והיא מתה בחייו של בעלה, הבעל מוציא מיד הלקוחות. למה? אם הוא יורש, אז את זה הוא לא ירש, כי הרי היא מתה, ולפני שהיא מתה היא כבר מכרה את זה לאחרים. מה, בן אדם מח... שמכר נכסים לאחרים והוא מת, מה, היורשים שלו ירשו את הנכסים האלה שהוא מכר? ודאי שלא. אז אם הדין של הבעל זה כמו היורש, הוא לא היה אמור לקבל את זה. כאן שביו רבנן כלוקח, החשיבו אותו כמו הקונה הראשון שקנה את הנכסים של אשתו, לפני אלה שקנו מאשתו בחייו. ולכן הוא מוציא מיד הלקוחות משום פסידה דידי, -די, כדי שהוא לא יפסיד אותם. לגבי הדין של רבין, שאמר שאדם נפטר, יש איר בת, אז האלמנה שלו מקבלת מזונות מהירושה, מהיורשת היחידה, הבת. ואם היא התחתנה עם מישהו, עדיין האלמנה מקבלת מזונות. ואם הבת מתה והמישהו הזה, הבעל ירש אותה, עדיין האלמנה ניזונת. לגבי זה, משום פסידה דה רבנן, כדי שהאלמנה לא תפסיד. אם נאמר שבעלה של ביתה הוא כלוקח והיא לא יכולה לקבל ממינוי מזונות, שיביאו רבנן כי יורש. בשביל זה לטובת האלמנה, חכמים החשיבו את הבעל כמו יורש. אם כן, אנחנו רואים שחכמים בתקנה שלהם לא חשבו רק על הבעל. כמה מקרה הזה הם חשבו על האלמנה? אז אם כן, גבי הדין של רבי יוסי ורבי חנינה, של אישה שמכרה את הנכסים, נכסי המילוג שלה וחיי בעלה, אומרים שתקנו לטובת הבעל. שהוא ייחשב כמו הקונה שקנה לפני הלקוחות, ואם כן, הם לא זוכים בזה אם אשתו מתה בחייו. למה לא תתחשב בלקוחות? הרי איקא פסדא דלקוחות שהבעל מוציא מהם, ובכל זאת שביו רבנן, החשיבו אותו כמו לוקח, כדי שהוא לא יפסיד. למה לא, מתחשב... לא מתחשבים בזה שהלקוחות מפסידים? הם קנו קרקעות מהאישה, וכעת הם לא מקבלים את הקרקעות האלה כי זה עובר לבעל. תרצת הגמרא האטאם, כשהאישה מכרה נכסי מילוג. הנו הפסידו הנפשיו, הקונים הפסידו לעצמם, לא צריך להתחשב בהם, כיוון דאי קבל, הם רואים שהאישה הזאת נשואה, זאת שמוכרת להם קרקע. לא יבעלו למזבן מי תתא דיית וי תותי גברא, הם לא היו צריכים לקנות נכסים מאישה שהיא כעת חיה ונשואה עם בעלה, ובעלה ראוי לרשת אותה כשהיא תמות. רק מה? הם הלכו וקנו ממנה. אז אם כן, הם הפסידו לעצמם. מה שאין כן, אישה שמתחתנת עם בעל, וכשהיא מתחתנת חכמים דאגו שהיא תהיה כמו שצריך, שבעלה יפרנס אותה כמו שצריך גם בחייו וגם בימי אמונותה. כאן היא עשתה דבר כהוגן, כשמתחתנו, יש תנאי בית דין שהבעל אמור לפרנס אותה בחייו ובמותו, זאת אומרת, היא אמורה להתפרנס מירושתו, אז כאן הכל היה כהוגן, רק מה, בסוף באמת הירושה הייתה לבת, כי לא היו בנים, היה, הייתה בת, אז הבת ירשה, בסדר, אז היא אמורה להמשיך לפרנס את אימא שלה, האלמנה. וכשמתחתנת עם בעל, עוד פעם, צריכים להמשיך לפרנס את האלמנה. ואם הבת שמשמרנו מתה, בסדר, עדיין אין כאן שום סיבה שהאלמנה לא תמשיך לקבל מזונות מהירושה כשזה אצל חתנה. אז כאן באמת, אנחנו ודאי דואגים לאלמנה שתקבל מזונות מה... מהירושה הזאת. אדרן הלך, פרק שמיני, פרק יש נוחלין, ועד כאן, דף קל"ט.